3 שבועות של מחנה במתכונת של המחנות שיש בארצות הברית וביוגוסלביה. נרשמו למחנה 40 ילדים, אבל בהמשך הגיעו עוד 30, סך הכל היו 70 ילדים. תהליכי השיפור הטובים ביותר מתרחשים בקיץ, וזה הזמן לעבודה, זה הזמן לשפר נקודות קלפה, נקודות חלשות של שחקנים, כי יש חודשיים שהם ללא משחקי ליגה. ברמה מאוד גבוהה, וקודם כל לתת יחס אישי לשחקנים. השחקנים פה קיבלו יחס, גם השחקנים שהיו פחות טובים עשו את ההתקדמות ואת השיפור ואת הקפיצת מדרגה שציפינו מהם לעשות, וכמובן שהשחקנים המובילים שיפרו את הדברים שהם בעצם טובים בהם. יחס המאמנים, שחקנים שהיה פה, הוא היה יחס מדהים שכמעט ולא רואים באף מחנה, סדר גודל של 1:7. אפילו היו ימים שהיחס היה 1:4. האימונים היו מאוד מאוד אינטנסיביים, אנחנו התמקדנו גם ביסודות הקליעה, גם בכניסות לסל, גם בעבודת רגליים, גם בהרבה מאוד קבלת החלטות. This is the last day, and you know, the guys are enjoying. We worked for 3.5 weeks very intensively. We really focused on the skills, individual skill part for the players, teaching them different things according to the things that they do well on the floor. We've also given them some mental strength, teaching them how to think the game more, how to approach the game from a strategic standpoint rather than just throwing the ball out and going to play. So we've worked very hard. We've worked a lot with the body. We worked a lot with their athleticism, their speed, their power. And in between that, we've taught them a lot about the game. So I was happy to do that. Got a lot of good reviews back from the players saying that they appreciated my services. And obviously with Yoram and David and Oshri and Itai here, as a team, we put together a nice package for the kids. You know, it's a continuous, everyday thing to drill them, to push them, to motivate them and encourage them to be better basketball players as well as better people. So we've tried to put those two things together for them, and we've had a great 3.5 weeks. המבחן היה מאוד חשוב לחבר בין השחקנים, לשפר, להשתפר. היה מאוד מקצועי בקבוצות קטנות, כל מיני דברים אישיים, פחות של הקבוצה, פחות טקטיקה, יותר לכיוון הפרקטיקה. השחקנים עבדו בצורה יוצאת מן הכלל, באינטנסיביות מרשימה ולפחות אותי הפתיעה, ובסופו של דבר נוצר רעב למחנה הזה.
הילדים לא רוצים לסיים אותו, ואנחנו מבטיחים להם שיהיו עוד מחנות בהמשך השנה. כבר מחכה ומצפה כבר למחנה הבא, זה משהו שיהיה חסר לנו. תודה רבה לכולם.